פשע כמותך, נפלת קורבן לאחת המשימות הקלאסיות. מזל טוב, משה! לקחתי את העיניים. פתאום נחשף לעיניי הסבל של בני דודנו והאטימות של השלטון. חיה טמאה, מתועבת, שחיה בחרא של עצמה. זו שר קלאסיקות ציוניות, שהפה שלו ילחך עפר בקרוב, אני מקווה. ואל תחזר את המצלמה אתה! תביא את המצלמה ותעוף מפה, שניכם. עוף מפה, ואנחנו עוד נראה אם אתה תצטרך את הסרט הזה.